שלום, ירושלים של זהב. ירושלים של זהב. בסדר? Modern Hebrew. ליברו מודרן, סטפואה. כן? אז הנה, כאן. אוויר הרים צלול כיין. אוויר הרים צלול כיין. וריח אורנים. וריח אורנים. נישא ברוח הארבעים. נישא ברוח הארבעים. עם כל פעמונים. עם כל פעמונים. ובתרדמת אילן ואבן. ובתרדמת אילן ואבן. שבויה בחלומה. שבויה בחלומה. העיר אשר בדד יושבת. העיר אשר בדד יושבת. ובליבה חומה. ובליבה חומה. כן? ירושלים של זהב. ירושלים של זהב. ושל נחושת. ושל אור. ושל נחושת. ושל אור. הלו לכל שירייך. הלו לכל שירייך. אני כינור. אני כינור. כן? אז זה פה. צסה. בסדר? אז להתראות.